אנחנו רוצים להזמין את מנהלי ומלווי הקומונה ד' לברך את אותם. הקומונה. עכשיו, ברגע זה. תבואו. אנחנו מחכים, תבואו עם המיקרופון. טוב, ערב טוב לכולם. משהו קטן, כי עשינו כבר איזשהו ערב שלנו. אז יקרים שלנו, עברתם שנה משוגעת. התחלתם 12, היו חילופים, ואז מלחמה, גיוסים וחברים שעוזבים. ונשארתם 9 שצלחו ומסיימים את השנה. הייתה שנה מלאה בהמון הצלחות, חוויות וגם קצת משברים. הערב אנחנו חוגגים את הסוף ואת ההצלחה. וחשוב לנו לומר לכם שאתם גאווה. אנחנו רוצים לאחל לכם הצלחה בכל הדרכים החדשות שעוד לפניכם, ולהזכיר לכם שאנחנו תמיד כאן בשבילכם. נחכה לכם בזרועות פתוחות. בהזדמנות הזו נרצה להגיד תודה לכל הקהילה המופלאה שליוותה איתכם השנה, למשפחות המאמצות, למנהלי הערכים ולכל אנשי אליפת הנהדרים. ותזכרו שעבורכם אליפת זה הבית. קומונה ד', תודה רבה על כל מה שעשיתם השנה, על כל מה שנתתם לקהילה הזאת, לקיבוץ, מכל הלב. אני מאוד מקווה שנתנו לכם לפחות את מה שאתם נתתם לנו, ואם לא, יש עוד שנים רבות שאנחנו ניתן. שמרו על עצמכם, בחיים בכלל ובצבא בפרט, שמתקרב אלינו, אוהבים אתכם. קומונה, קומונה, ד' אליפת התחלנו בשנה, קיבוץ בערבה, ישר הלכנו לגדיד, עובדים על שעת שינה. אני שין חרוץ, שרק חפש תירוץ, אומר לאודי ואופיר אני חולה פיצוץ. אני קם לי שוב לנוי באיזה יום פנוי, לילדים ישר הולך אני חייב פינוי. אני מפורק, נטרק מהמטבח מצולק, בתיירות אני עוסק בזנות. שנת שירות באליפז, אני שין כזה פגז. קומונה ד' מסכמים חוויה של החיים. שנת שירות באליפז, אני שין כזה פגז. בערבה אני מחזיק, ובקיבוץ אני מחזיק. באליפז אני גר בתוך הגז. באליפז לא מזנו כבר נגז. כל הבוסים פה ברחו, אין לזה צורה. דודו ועודד, דודי אשכרה, אני מזמין כל מה שבא לי, למה מה קרה? איפה בן ג'רי זאת תקמת תרה, המשפחות המאמצות בקיבוץ הזה, בדוק שבגללם אני כבר לא רזה, שמן כזה, טוב מ-60 בזה, יש מצב שזה חלום ואני כבר רזה. גייסו לנו 2, עשו בדרום מצב 2, אחד בצהריים, אלכוהול זורק כמו מים, חכה בצומת שעתיים, הרמתי לחיים, וידה וחיים, אני יושב בלבודות ומרים את הרגליים, קם בבוקר בעוף מהענף מדלה, עוף באליפז, כולם יודעים, אני שין עלו. באליפז אני שין כזה פגז. קומונה ד' מסכמים חוויה של החיים. באליפז אני גר בתוך הגז. באליפז גלים כבר נרגז. גלי שוב בנעורים, נועם אחיבה עבודות כמו מחזרים, טל כל היום בדרכים, ומנוצלנו פליז תקנה לי דברים, כבר להתעורר, מיכאל כבר ער, 4 לפנות בוקר שמארגן. הקומונה מבוגרת לא מתכוון לסדר, אולי הכיר פעם מפוצץ במחר שלא חסר. אורמן, די להתחפשן, השפה כבר כולם הוא מתחרמן. אם ביום הראשון אני גירפתי, ובארמון קולות אני ברחתי. פה ושם יובל נעלם, ומאז הפציעה עדיין לא קם, מעודד לא היה פה, אסד או בן, גילי אופי כבר מכאן. שנת שירות באליפז, אני שין
Telling me we're making you a star, Demo. I've been waiting for that my whole life. שלום חמודים, איך היה לכם השבוע? אהפן. יופי. אני שמחה שלכולכם היה ממש כיף. טוב חברים, תשמעו. די לגולי שכל המיותרים הללו. כפי שאתם יודעים, אנחנו עדיין במצב מלחמה, ולכן יש כמה נהלים שחייב להגיד. אסף, תשמע, אם אתה רואה מחבל, לא אכפת לי, עבודה, מה עבודה, אתה טס לנוי, משם, מביא את הטרקטור לקומונה, תוך לצדיק ב' ועל הדרך תעבירו שם גם איזה ניקיון קל. מיכאל, תשמע, תפקיד שלך כזה, אתה רץ. מה קורה נשמות? תחזיק רגע. אוקיי. אודי, חשבנו אולי השבוע לנסוע על הספארי. בטח, אין בעיה. חשבתי מגניב גם סופש ביוון. תזכיר לי מחר, אני מוספק. טוב, אודי, נראה נטפל בזה אחר כך, לא? קיצור, מיכאל, תפקיד שלך הוא כזה, אתה בא... רגע, חייב לעלות, זה חשוב כנראה. הלו. מה? נועם? פרס לקיבוץ? אני בא, אני מגיע מיד. כיתת כוננות להתפקד! ואתה? נוכחות. עופר שחר. כל הפוקד! פיטר יאנג. נועם סער. ויוסי שפיץ. ושוחרים. כפי שכבר בטח שמעתם, יש חשש לחדירה לחדה. ולכן אנחנו עכשיו נצא למבצע אופיר. וקרוי על שמי אופיר. ועכשיו קיבוץ אליפז. שעת. בקיצור, כמובן, דיגום זה חובה והכל. זה לא שאתה ניתן תחתונים בדוגמות? ברור, איזה שאלה. בתחילת המלחמה חילקתי לכל אחד מכם זוג תחתונים מדוגמות עם הכיתוב ביטחון אליפז, שומרים על הבית. עכשיו הרב שץ, אני צריך להביא איתי את. ברור, יוסף, ישפץ. תביא הכל, אחלה, הכל מה שיש, הכל. עכשיו בטל מבצע, נכנס אותו לחדר האוכל, טעות בזיהוי, בטל מבצע. מה? אני לא מאמין. מה כבר ביקשתי? מבצע אחד? על שמי? אחד? אופיר, אני. בני יהודה אני אוהד מגיל 5. מגיל 5 אני משפט התקווה. אוהד בני יהודה. הכל אני אוהב, הכל. אני אופיר, טופ 10 בחבל אילות אני רבשת, אני. עושים שלום מכל חלום, כל הכבוד זה כולם, כשהקרב היה בוער והכיתה לא ששה, המפקד היה אומר, אתה ראשון יקרפה, גם ידעו שכסבלם ראשון תמיד לצחוק, ומאחור הם צעקו, כל הכבוד, למה היו יודעים אז טוב מאוד, למי, יש הכבוד, למה היו יודעים אז טוב מאוד, למי, תמיד, יש הכבוד. בכלל הולך עם בחורה ביעקו בן 40, אם רק תרצה
אצלי תהיה ישר ולעייניים, את לא תפריע למבוא שלא יתחיל לראות, כי זה אצלי פשוט פרינציפ, יש קרוב, כולם היו יודעים אותך מאוד, למי יש יותר כבוד, כולם היו יודעים אותך מאוד, למי יש יותר כבוד. תציג את עצמך. אני מונה, אני ממצפה, אם עוד לא אמרתי. יש לי שני חתולים, מרלין ונושנושית, אבל לא, נושנושית היא לא, באמת, לא משנה. גם אני אלרגית, לא משנה. וואי, מטרופולין, מה זה מעצבנים? פשוט ביום עצמות הם הודיעו לי, חג שמח, בוטל לך הקו. אבל לא משנה, אבא יבוא לאסוף אותי. היי, אני גלי, אני ממגל. זה בעמק חפר, לא? לא, מה קשור? מה קשור? קיצר, הייתי 3 שנים מדריכה ורשג"דית בצופים. אסף, דוידזון, בלחיש לא יודע מה עוד. אז אני מיכאל, אני גר בקיבוץ נען, אני מנגן בחלילית ופסנתר, לא יודע, זהו מה. היי, אני טל מפרדס חנה, אני מאוד אוהב מוזיקה, אני עובד בתור די-ג'יי, אבל עבדתי גם במטבח, בהחזקה, בהגברה, במשרד ראש הממשלה, בפיתוח זן לפירות מיוחדים, בחקר לחיות נכחדות, ואצל ההורים שלי בחנות לרוקחות טבעית. זה הכל? כן, בקטנה. טוב, אז אני יובל, אני גר בקיבוץ עין החורש שבעמק חפר למי שלא יודע. אני מאמן כדורגל, ויש לי רישיון על טרקטור, כמובן. והגעתי בחודש שחרור לקומונה, אבל הכל טיל, בדוק. היי, אני גילי, אני גרה בהוד השרון. אני מאוד אוהבת לצייר ובכללי לעשות אומנות. טוב, לא בא לי, אני צריכה הפסקה רגע. ביי. טוב, אז היוש, אני רומי, מקיבוץ מגידו, ואני לא פה בזכות אח שלי, פה בזכות עצמי. אני נויה, מירושלים, קיבוץ רמת רחל. אז את מכירה את עדי? די! חיים שלי שרופה. תגידי, ראית את אודי? פשוט הוא לא עונה לי. ספרי לנו על העבודה שלך. אז אני עובדת בנוי ובחינוך, ובדיוק סיימתי את הפרויקט שלי. מה, איזה פרויקט? מה? לא ראית? אני וגבי הכנו עדנית מוזי יפה ושתלנו לה מלא פרחים. אני עובדת במטבח, מודד, אנחנו חברים הכי טובים. למרות שהוא פעם אחת זרק עליי גסטרונום, וגם פעם אחת הוא ביקש ממני להכניס את היד לשמן רותח, אבל חוץ מזה אנחנו חברים הכי טובים. בהתחלה עבדתי בנוי, אבל לא מדברים על זה. ועכשיו אני בנעורים, הם אוהבים אותי הכי. האמת שעבדתי בהמון עבודות בקיבוץ, אבל כאילו, עכשיו אני בכוללת, וכאילו, מה זה סבבה? חיים שלי הכוללת הזאת. למה אין אוויר בריאות? אומר אדם המלך. מה הרגע האהוב עליך ביום? 4:30 לפנות בוקר שאני מתחיל את היום שלי. העבודה לא מתחילה רק ב-6? כן, אבל המטה לא ישקיע את עצמו.
בדוק של סיבוב הליכה שלי, אני מדבר בטלפון על מכבי חיפה. אחרי ההפסיד של אתמול, אני מדבר גם עם חברים מהעמק, לפעמים גם עם אמא. תכבדו את אמא, זה חשוב. אני מדבר איתה, אומר שהכל טיל, בדוק. רגע אהוב עליי ביום זה שאני הולכת להשתזף בבריכה. שהילדים הקטנים האלה באים ומציקים לי, שואלים אותי כל מיני שאלות כמו מה שלומך? בלתי. מה הדבר האהוב עלייך בקיבוץ? משפחת סער, ברור. הדברים הכי מושלמת בעולם, בנועם. מה, אני מה זה רעבה? זה משהו מתוק. רני, רוצה שנכין קרפים? אני באה. רוורס עם הטרקטור. הכי טוב בקיבוץ. היו די. כל בוקר אנחנו אוספים בערך את הירדנים, ואז אני לוקח אותו לאכול, ואנחנו הולכים להתקלח באילת, ואז אנחנו עושים שנץ קצר, ואני מחזיר אותו אחרי הים. רומי, את יכולה להוריד את המשקפיים? לא. מה הדבר הכי משמעותי שעשית השנה? אני גירפתי עלים ליד מלי, ליד עמליה, בכוללת, בפארק תמנה, באילת. נהגתי על הטרקטור. העבודה בססגון. פשוט, כאילו, אני כל כך אוהבת את הילדים האלה, אבל וואי לא. היום ארז, אוריאן, לטיסיה, עומר, זיו, כולם, וואי, פשוט שיגעו אותי. אבל אני ממש אוהבת אותם, כן. התגייסנו. התגייסתי. טוב, סיימנו. תודה רבה. תודה אחי. תודה רבה. תודה רבה לך. רגע של ראית? מה זה חיים? ממש כזה, לא יודעת. טוב, בסדר. ראיתי. בוקר טוב שינשינים. בוקר גדיד. התפוקה נמוכה. אתם מתחילים לעבוד? או שנשארתם לפנות חרא ברפת? לא, אני לא רוצה, די, לא. חיים, אני לא מרגישה טוב, אני יכולה לעלות לקיבוץ? חיים, אני לא מרגישה טוב, אני יכולה לעלות לקיבוץ? דרול, תעלה אותה. פאק לא, שיכול ברגל, מדפקרס. תנסי להישאר עד ארוחת צהריים. אם לא תרגישי טוב, תעלי למעלה. אבל וידה. פנית שינשינים. וידה, אני כנראה צריך לעלות לצפון ברביעי במקום בחמישי. שום בעיה. הלו, מיכאל, מה זה? מה יש בצפון? מיון, לצבא, מיון. האמת שגם יש ביום רביעי, מה שהבית, אני גם אשמח מאוד. הלו! מה יש שינשינים? אתם איתי? מה? 5 ימים לעבוד! על אפרון! אוי, כתבתי את המה! זה כאילו מג'ול, אוי! מה? קשה לכם? טוב, בוקר טוב. גילי, מה קורה? היי שולי, מה נשמע? מה קורה? שולי פה. אוי, לא, מה קורה? איזה קטע, בדיוק חשבתי על וייסבורג, תיקנו את האפרון, איזה קטע, מה קורה? מיכאל, מה קורה? עומר, נעשה איזה קפה של בנים? שולי פה. טוב, אם את עולה למטבח, את חייבת להכין לך. את חייבת, אי אפשר לאכול, תביאי כנפיים. כנפיים זה טוב, את חייבת. הלו! אתם איתי? הלו, הם איתו? מה, חיים? אתה יודע מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים רכש חדש, לקישור. מישהו שיקח את התמרים באליפז ויענה אותם ליגה. מישהו שיעשה דריבל על האפרון כמו מסי, שידע לעשות הכל מהכל. אבל בתכלס, כי חשוב שיהיו לו 2 רגליים בתפקידו. אל תדאג שיפמן,
דיברתי עם המלווים הקקות שלהם, אמרו מביאים לי שינשין חדש, רכש, עובד, לא בוכה, רגליים מתפקדות. ואין זנה, חיים, אבל שתי רגליים, כן? חיים, ככה הוא. אמא שלך, חיים, מה זה הדבר הזה? יואו אחי, אני יובל השינשין החדש, אני בא מהעמק. מה זה? מה זה? הלכה, נח, תקפל אותה. יצחק! חברים, ברוכים הבאים לישיבה מספר 328282865, והפעם יש לנו זוג שמגיע מהצפון הרחוק, מקיבוץ שנקרא יהל. לימור וארנון, אתם מוזמנים להיכנס. שלום. אנחנו לימור. וארנון. ואנחנו רוצים להתחיל פה קליטה. נעים להכיר, אני אדם. טוב, אז אני מאיה, ואולי ככה תספרו לנו קצת על עצמכם. אז כמו שאמרנו, אנחנו לימור וארנון, יש לנו 3 ילדים. רונצ'י, בנבון ויוגבי. ויש לנו עסק לייצור בגדים לחיות. אוש, ינון, זה יתאים בול למותק שלי. מליה, את יודעת באיזה חודש נולד הכלב הראשון? איזה? חודש אב. תודה רבה אודי. למי שיש שאלות לזוג החמוד? אני אצבע. איך הייתה נסיעה? נסיעה יפה. ומה עשיתם בצבא? טוב, ברשותכם, יש לי גם כמה שאלות, אז תגידי, את יודעת לבשל? כן. וכל הילדים שלכם פועלים מחיתולים? כן. ושמים לו עלינו, ניסיתם פעם? סליחה? עמליה, נראה לי הם הבינו, לא? כן, כן, חברים, בואו נספר להם אנחנו קצת על קיבוץ אליפז. יש משתתפים, מישהו? אני יכול להיות מתנדבים. מה ארנון? הביטחון בקיבוץ הזה, רמה הכי גבוהה שיש. טופ 10 בחבל אילות. אני אומר לך בתור עכשיו. אופיר, תירגע, תשב, תנוח. האמת שהדבר המקסים פה בעיניי זה החינוך. המדריכים פה מצוינים. כלומר, אלו שנשארו. סתם, זה לא באמת מעניין. פשוט המדריך חדש שהגיע שלשום עזב, הילה עזבה את הקיבוץ. הילדים שרפו איזה שקיעה. לא רלוונטי. קיצור, עכשיו גם יוסף בבית, אז סתם שטויות כאלה. נשמח כאילו לשמוע אותה על החינוך ועל אני חושב שמה שמעולה בקיבוץ הזה, חוץ מהכנפיים בחדה, זה הסידור רכב. זה פתרון מצוין. כל פעם שאני צריך לנסוע לאנשהו, אני לוקח את הרכב. כלומר, כשהוא פנוי. ושהוא לא במוסך, שהפמונה לא רשומה עליו ליום שלם, שלא תדלקת בשום נורה. אני חושבת שהדבר הכי טוב פה הוא הכלכלה. הניהול הכספי פה הוא מעולה. זוכרת את הפסיבה סילבסטר שהייתה פה השנה? ומה עם השיקול של החדה? שנתחיל לדבר בכלל על הקומונה. די חבר'ה, בואו נשמור על חיוביות. בואו נספר עם קצת דברים טובים על קיבוץ אליפז. אין בעיה, אני אספר. אני אוהב להסתובב פה בשקט, בשלווה של הערבה. אני אוהב לעבור ליד הבתים של כולם, ליד החממות קנאביס. מה זה? הישנות בטח. ליד הרפת. ינון, אין פרות ברפת כל כך? נכון, אבל עמליה, וואו, הזכרתי עכשיו בדיחה מצוינת, אוקיי. 2 מורות הולכות להם ביחד, אוקיי, 2 מורות הולכות להם ביחד באחר. ואחת אומרת לה, שמעת על המחלה של הפרה המשוגעת שמתחוללת פה? בוא תספר לי קצת על הביטחון שלכם. לא הגעתי לפעם. זה כמעט נגננו את הסינים, 16 לוחמים. שנייה, אז השנייה אומרת לה, לימור אלה אנחנו זזים. מזל שאנחנו ברווזים. כשקומונה ד' שכחו את תורנות השישי שלהם והמצב היה נראה אבוד. גויסו בזו אחר זו 12 משפחות, אך מי תתחמק מהעול ומי הציל את המצב? אדווה ונועם, אולי אתם תעשו תורנות שישי היום? תורנות שישי אליק, ראית אותם? מה שבייב מנסה להגיד סך הכל זה שהשנת שלנו הרבה יותר חשוב.
טוב, מי? אני אמרתי להם שהם לא יספיקו בזמן. וחוץ מזה, אני המנהלת תרבות. אני לא מתנהלת, אני מנהלת. שחר, תגיד להם. נכון. מיכל ואילון, למה שאתם לא תעשו את התורנות שישי היום? אני ואילוני שלי מאמינים שאם לא מגייסים את דרורי שלי, זה לא היה קורה. נכון, אילוני? מיטל וצחי, למה שאתם לא תעשו תורנות שישי? האמת שאנחנו נשים את תל אביב בסופש? כן, אנחנו נשים את תל אביב לסבא וסבתא, ויהיה סרט מראה, ויהיה ממש כיף. ענבל ואביאל, למה שאתם לא תעשו את התורנות? מה זה משנה? בסוף גם ככה הם באים אליי. רצה נכון. שי ואסתי, למה שאתם לא תעשו תורנות שישי היום? כי זה ממש לא לעניין. האחיינים שלנו באים מהצפון, הבר כבר מדוגם. אין, לא יכול לקרות. יאללה, שילכו לחפש תורנות שישי, מה נראה להם? לא, סטיב די! סטיב למקום! אלן וגבי, מה איתכם? אולי תעשו אתם תורנות היום? מה זה את המצלמה הזאת? מה זה, כן? אתם יכולים לעשות תורנות היום? הקייזר מעל בלימה. מה? אנחנו צריכים לבדוק את זה. כן, בטח שאנחנו יכולים להכין. מה צריך? לגרום משהו? ג'ק? דיסק? יש לי אחלה מברגה. לא צריך, אתה יודע שכבר התקבלנו לחברות. אז שלחו כוסיות. פיטר ונורית, למה שאתם לא תעשו את התורנות שישי היום? well guys, זה ממש לא העניין. אני כבר שמתי את השפץ פאי שלי בתנור, ואני לא מתכוון לבטל שום ארוחת שישי בגלל הדושבקס האלה. פאקינג אסוס. לא. אמי ודניאל, למה שאתם לא תעשו תורנות שישי היום? מה יום שישי היום? אוי, דני, זה כזה מצחיק. לא שמת לב שתמונה על היום רביעי? ינון! בסדר, אני מגיע. רבי! סייק, עזוב אותו. בכל מקרה, לי אין בעיה להכין עוגה להיום, אבל רומי שלי כן זכרה שיש תורנות. סלמוס, אתה יודע למה החסידה לא עפה בשישי? כי בעלה חסיד. מצחיקול. זה ממש לא לעניין. אני לא מתכוונת לעשות שום תורנות שישי. תודה רבה ושבת שלום. יאללה, חרות האלה שבגללם אני אעשה תורנות שישי. חיים, נשברה לי ציפורן. חיים, כואב לי הראש. חיים, נגמר לי הטחינה. יאללה. תנו לי יום עבודה אחד נורמלי ואני אעשה כל תורנות שישי. אני לא יכולה ככה יותר, אני חייבת עובדים, חייבת. כן, אני מבינה. בסדר, אני אנסה. טוב, רוני, תתאפסי. תנסי לא לפסול סתם. אתה יכול להיכנס? שלום לכולם, אדם סעיד הגיע, אפשר להירגע. אדם, מה אתה עושה פה? מה זאת אומרת? אני באתי לעבוד. יש לי ניסיון של שנים במטבח. כן? איזה ניסיון בדיוק? מאז שנור ומדבר פה נולדו, אני כמעט כל יום אכיל להם שוקו. זה הכל? נזכרתי, גם מיץ פטל אני יודע להכין. טוב, יאללה, לצאת בבקשה, עשיתם מסחרחורת. יאללה בואו. לא, אני לא ספגטי. הבא בתור. היי רוני, מה נשמע? חמוד, אתה יכול בבקשה לשבת? יוסף, אני בסדר. יופי. מה אתה עושה פה בדיוק? מה זאת אומרת? אני באתי לעבוד במטבח. כן? למה אתה חושב שאתה יכול לעבוד פה? אני מת על המקום הזה. איזה אווירה מדהימה בריחות האלה. פשוט וואו. וגם ככה, אולי אני אוכל להסתדר קצת מהילדים. אוקיי, יש לך ניסיון כלשהו? בטח, אני יודע לנגן בחליל ובקרן ים. במטבחים, יוסף, ניסיון במטבחים. אני יודע להגיש לילדים אוכל. טוב, אני צריכה לחשוב על זה קצת, אז... אוי, הם שוב שרפו כוללת. טוב, בוא נלי, צריך ללכת. יום קסום שיהיה לך. טוב.
מה יהיה? אין פה מישהו אחד נורמלי? דנה? מה את עושה פה? סתם, הסתובבתי לי פה באזור וחשבתי לעצמי, מה מתרחש פה? אולי שזה רכילות מעניינת? אני מחפשת עובדים למטבח. או, הגעת לבן אדם הנכון. גם ככה אני עושה הכל בקיבוץ הזה. לא מספיק שאני אמנה את תרבות הכי טובה שהקיבוץ הזה ראה. עכשיו גם חדה הם רוצים ממני טובה? כמה אפשר? דנה? ממי, אני שומעת פה איזה זוג שרק בשכונה הצפונית, אני חייבת לברר, סליחה. הכל טוב חברים, אפשר להירגע? השף של המדבר הגיע. רוני, ממי, הכל בסדר. הגענו ורוברט יעשה הכל, יסדר הכל, בדיוק מה שהוא יודע. השף הכי טוב בערבה, אם לא במדבר, אם לא בארץ, אם לא גורדון רמזי יתקשר אתמול שוב לשאול המתכון של הדגים. וואו, רוברט, תודה לאל שבאת. יש ארוחת צהריים מחמם ואני חייבת לשבת. אתה יכול להתחיל מיד. רגע אחד, יש לי תנאים. אני מבשל אך ורק מפרות חופש. עופות שגדלו בשדה כותנה ודגי נוי. כלי חרסינה בלבד וסכינים שהושחזו במזרח יפן. השכר השעתי שלי הוא כפול החיתוכים, כפול כמות הקילוגרמים, כפול 6. דייב, ללא מע"מ. ביי. טוב, נמאס לי, תביאו לי שינשינים ו60 קילו של ממאור, שלא ירדו לי המים. היינו שבורים, המומים, כואבים, החלפנו מבט, השפלנו עיניים, אחר כך זעמנו, נשפנו, רשפנו, התחלנו לחרוק, לחשוף שיניים, רצינו לשאול, לנסות להבין, ולא ידענו נפשנו. אחר כך חייכנו, לקחנו אוויר, זרקנו הכל וחזרנו לשנינו. תודה על השקר, תודה על האור, על הלב הרחב שהניס את הכל, על הראש הבריא, שערת הנפש, הזמן היקר, החום והרגש. תודה על הרוח, התמימות הפשוטה, על ליטוף החיבוק, המילה הטובה, על הכל בו נשמת האדם המוסר. תודה אנשים טובים, תודה, תודה אנשים טובים, תודה. היינו שבורים, עמומים, כואבים, הפנמנו לאט, נשכנו שפתיים, אחר כך חשבנו, שתקנו, דמענו, כמעט ויתרנו, הרמנו ידיים, רצינו לשאול, לנסות להבין, ולא ידענו נפשנו. אחר כך חייכנו, לקחנו אוויר, זרקנו הכל וחזרנו לשנינו. תודה על השקר, תודה על האור, על הלב הרחב שהניס את הכל, על הראש הבריא, שערת הנפש, הזמן היקר, החום והרגש. תודה על הרוח, התמימות הפשוטה, על ליטוף החיבוק, המילה הטובה, על הכל בו נשמת האדם המוסר. תודה אנשים טובים, תודה, תודה אנשים טובים, תודה. תודה.
קהילת קיבוץ אליפז היקרה. אנחנו לא מאמינים שהגיע הרגע בו אנחנו מסיימים את השנה. לפני כמעט שנה הגענו לקיבוץ, מפוחדים, מבולבלים ובשוק מהחום של הערבה. לאט לאט התאקלמנו פה, עבדנו, התרגלנו לחום, פגשנו אנשים חדשים ומגוונים, אבל מהרגע הראשון קלטנו שהגענו למקום הנכון. מקום עם קהילה חמה ומחבקת שתמיד שמחה להכיר ולראות אותנו. מקום עם אנשים שגרמו לנו להרגיש רצויים ואהובים בקיבוץ שלהם שהוא גם שלנו היום. חווינו המון דברים השנה, דברים מדהימים, מרגשים, מאתגרים ולפעמים גם מעצבנים. אבל מה שבטוח זה שתמיד הרגשנו שיש לנו למי לפנות ותמיד יהיה מישהו שיעזור, יחבק ויקשיב לנו. בהזדמנות הזו אנחנו רוצים להגיד לכם תודה. לכל אחד ואחת מכם יש חלק ענק בשנה שלנו כאן, ובלעדיכם זה פשוט לא היה אותו הדבר. תודה ראשונה למנהלי הענפים שלנו ואנשים איתם עבדנו עד שנה. אוקיי. אבישג, אורית ודורון משולם. רידה, חיים, טל, אור, אדם, יוסף, הילה, רוני ועוד. יש לכם ככה ורד קטן, דעדה, במה. איפה? הנה. יובל נער הפרחים. תודה שלימדתם אותנו מוסר עבודה, איך לקום בבוקר, בזמן, ועד כמה חשוב לכם שנצליח ונתפתח בתחומים השונים. אז תודה ענקית גם למשפחות המאמצות שלנו. בריאן כהן, דיד, דלי לוי, זוסמן, יאן, כהנא, סער, פדרמן, פיפמן, סעדוק, סבואדו וריף. שפתחו בשבילנו את הבית שלהם וגם את הלב. שתמיד נתנו לנו להרגיש שיש לנו מקום, שתמיד הקשיבו להתבכיינויות שלנו, לבקשות שלנו או סתם לרעב שלנו. תודה ענקית על כל מה שעשיתם בשביל כל אחד ואחת מאיתנו, אתם לא ספק הבית השני שלנו, אם לא הראשון בקיבוץ. כמובן, תודה למלווים המדהימים שלנו. אודי, ערבה, אופיר. אמנם אמרנו לכם פה בפרטי, אבל חשוב לנו שכולם ישמעו. תודה על שנה מטורפת, שללא ספק לא הייתה כמו שהיא בלעדיכם. תודה על האוזן הקשבת, העזרה, הדאגה והתמיכה שלכם אלינו. תודה שתמיד נתתם לנו את התחושה של הבית, גם שהוא במרחק כמה שעות נסיעה מפה. תודה גם לעמליה על התקופה שבה ליוותה אותנו ותמכה בנו. תודה רבה ליונתן זוסמן על היוזמה והעזרה הענקית בפרויקט שלנו. תודה לאדם עטזור, אדם בניתח, יונתן בניתח וניב פדרמן על העזרה הטכנית. כן עליכם. יש לנו עוד המון תודות להגיד, אבל זה ייקח את כל הלילה. אז תודה רבה לכולם, אתם אנשים מדהימים, אתם אנשים חמים, וחלק מאוד משמעותי בחיים שלנו בשנה האחרונה. אנחנו אוהבים אתכם המון, ואל תתגעגעו יותר מדי, אנחנו כבר חוזרים לבקר. קורונה ביי. נויה, תקקי על הבמה, כוללת פפאיה רוצה להביא לך משהו, אני מזמין אותה. מלאה באושר, ואוהבים אותך מכוללת פפאיה. לא יאהבנו אותך מאוד, היה כיף איתך כל השנה. אוהבים כל השנה ונתגעגע מאוד. תודה לך על כל הפעילויות הכיפיות. תודה.